בסוף זה רק אני ואתה פה, בסוף היום בשקט באוטו. מילאה את הבית באמת, באור, בשמחה, הייתה כזאת נוכחת פה, קטנה ונוכחת, השפיעה מאוד על הבית. וגם אחרי שהיא הלכה, היא ממשיכה לעצב אותנו, היא ממשיכה לתת פה את הטון שלה, את כל מי שהיא הייתה בעצם. אני אוהבת אתכם, תשמרו על עצמכם, הכל בסדר. זה מה שהיא שידרה לנו באותו בוקר. ושנותק הקשר גם, אמרנו הכל בסדר, היא בבסיס, כאילו, מה יכול כבר לקרות? תחנות דייגו התקבלו בעקבות 4 אנשים ששו קבלה. דחפור שכרגע הורס פשין שו קבלה. תחנות דייגו התקבלו בכביש שרגע 4 אנשים. תחנות דייגו התקבלו פרש טורקי, כבר 2 אנשים שנמצאים כרגע על אופנוע, נוסעים דרומה. גרנט התקבלו קו דיווח 20 אנשים כרגע נמצאים צמודי גדר השוק קבלה. שמענו צבע אדום, מיד כאילו ראינו בהתחלה, לא הבנתי, ישנים כולם, שבת בבוקר, הכי כיף לישון. ופתאום אני רואה נחל עוז, אמרתי נרים טלפון להדר, נראה מה קורה, כאילו גם בנחל עוז יש צבע אדום. הספיקה לענות לי, אמרה לי אבא יש פה בלגן, אני אתקשר אליך אחר כך. ככה 3 שניות. היא נכנסה למיגונית ואז באו 5 בנות חדשות שרק הגיעו יום וחצי לפני כן למוצב. לירי אלבג, נעמה לוי, אגם ברגר, ביחד עם שירת יממה ונועם אברמוביץ'. הם 5 בנות שהגיעו, נכנסו חדשות ולא מבינות כלום מהחיים שלהם, נכנסו למיגונית. והדר קלטה את הסיטואציה הזו היו יומיים בבסיס. הן לא יודעות מה לעשות. והיא אמרה להם בואו אני אשמור עליכם. ובאמת היא באה ומיקמה אותם במקום כזה, שכל מי שהיה במקום הזה ניצל, תכלס. אני ואתה והשקט, לא צריך כלום, קרן שמש, גם אם היא ככה. הדר הייתה מאוד אופטימית, מאוד... היא הייתה מצד אחד מאוד חברותית וכאילו די נוכחת בחבורה שלה ודי כאילו משפיעה גם, והייתה מאמה של החברות שלה. ומצד שני הייתה מאוד ביישנית, ומאוד לקח לה זמן להיפתח מול אנשים ולהיות כאילו מי שהיא באמת. יש מקרה אחד כזה את יודעת, היה אסור להתקהל יותר מ10 אנשים וזה, זוכרת? ואז הדר הגיעה לחברה שלה ביהוד, והם היו שם איזה 16-17 בנות, יושבות בחצר בשקט. אחת השכנות התלוננה על המשטרה. מה זה? שיש פה יותר מ10. זה משועממת. משועממת. ממש. ובאו פקחים ודפקו בדלת ופתחו והתחילו לחלק להם דוחות. כמה זה היה? 500 שקל. 500 שקל. 500 שקל? כן, וכל אחת קיבלה בתור שלה, הם עבדו שם בתור, קיבלו 500 שקל. הדר הייתה בשירותים רגע. הדר הייתה בשירותים. זה מלכה. עכשיו היא התלבטה לצאת, לא לצאת, והיא ראתה שכל החברות שלה מקבלות דוחות. ואז היא יצאה, והיא אמרה, ומה איתי? גם אני רוצה לקבל דוח. לא היה לה נעים מהחברות שלה, היא קיבלה דוח. אפילו הפקחים היו בהלם, כאילו מה? איך לא ברח? קיבלה דוח. זאת הדר. היא הייתה ממש כמו אימא בשבילהם, ותמיד נתנה את העצה הנכונה ואת המילה הטובה, וזה מה שהחברות שלה אומרות. היא תמיד אמרה, אני לא אהיה כמו אחים שלי, אני לא אתחתן בגיל 30, אני אסיים את הלימוד, את הצבא, אני אלך ללמוד, אני אטייל קצת בעולם, לא הרבה, אני אעשה טיול כאילו קצר, ואני בגיל 25 גג מתחתנת, אני לא מושכת את זה יותר מדי. עם החבר שהיה לה, לפי דעתי, הייתה מתחתנת הרבה לפני, כי הייתה שם אהבה מיוחדת, הם היו מאוהבים בצורה... בשנתיים האחרונות, הם היו 2 וחודשיים ביחד, ובשנתיים האחרונות היא הייתה איתו כאילו יותר מאשר איתנו, שתביני, ברמה כזו. הדר ממש בטירונות, בסוף הקורס יותר נכון, ביקשו מהם לבחור שיר, שהכי מזוהה איתם, שהכי עושה להם... שמרגיש להם שהוא השיר שלהם, והיא בחרה את השיר יהיה טוב של יסמין מועלם.
פתאום אתה נחשף למילים ולשירים של יסמין, אתה רואה שזאת הדר, באמת. לגמרי. אתה רואה שזאת הדר, כאילו הדר כתבה את זה. ואחרי יומיים הודיעו לנו שהיא נהרגה נפלו השמיים, מה שנקרא. לא הבנו מה עושים, היינו מבולבלים, פתאום מלא אנשים באים, פתאום מקימים אוהלים, פתאום משפחה, פתאום תקשורת, פתאום לוויה. ושואלים אותנו איפה לגבור אותה, איפה אתם רוצים, מתי אתם רוצים, איזה שאלות. מה זה, לפני יומיים שלחנו אותה לצבא, מה השאלות האלה, איפה לגבור אותה? זה עדיין, שנה וחודש אחרי, עדיין לא מאמינים. לא מאמינים. מחכים לה שתבוא, באמת. אנחנו מחכים לה. אני מאמין שהיא תבוא. שבאמת, אני לא מסוגל לפתוח את המגירה שלה ולראות דברים, לא מסוגל. לא את הטלפון שלה, לא את המגירה. אני רק נכנס לחדר, קצת יושב, מדבר איתה כזה, החדר שלה נשאר הזיז, לא הזזנו שום דבר, אותו הדבר, בקבוק המים, הנעליים, הכל אותו הדבר. ואני לא נוגע בכלום. הדר, ממש שניות לפני שהמחבלים נכנסו פנימה והתחילו לזרוק רימונים, אז היא אמרה שאלוהים ישמור על החיילים שלנו. היא דאגה לחיילים שבחוץ, והיא פחות דאגה לעצמה, היא האמינה בהם. היא הייתה אופטימית באמת עד הדקה ה-90, ממש עד הסוף היא חשבה שיהיה טוב, היא האמינה בטוב.